שפעת היא מחלה ויראלית מדבקת המתפשטת מאדם לאדם דרך הפרשות אף ופה ועל ידי מגע בידיים נגועות בהפרשות אלו. מחלת השפעת מתבטאת בחום, צמרמורות, כאבי שרירים, כאב ראש, כאב גרון ושיעול. המחלה עלולה להיות קשה ואף להוביל לסיבוכים כמו דלקת ריאות, החמרת מחלות רקע ומוות. חיסון השפעת הינו הדרך היעילה ביותר למניעת תחלואה ותמותה משפעת. על מחלת השפעת, תסמיניה ודרכי הטיפול בה בסרטון הבא. מחלת השפעת היא מחלה התפרצותית. היא מופיעה בארץ בין דצמבר למרץ כל שנה. הסימנים הם קלים כמו נזלת, שאול, כאבי פרקים, שרירים, משהו שאפילו לא מפריע לתפקוד היומיומי, אבל יכול להיות גם חום גבוה, כאב גרון, קוצר נשימה ואפילו סיבוכים. המחלה תוקפת את כל מגוון אוכלוסייה, מילדים עד זקנים, אבל היא עלולה להיות קשה ולהסתבך במיוחד בקצוות הגיל, כלומר עד גיל 5 שנים, וגם בגיל המבוגר, במיוחד בנשים בהיריון ובאנשים מדוכאי חיסון. כשהמחלה מסתבכת, היא עלולה להחמיר את מחלות הרקע, למשל, אם למישהו יש סכרת, מחלת לב, מחלת ריאות כרוניות, אז המחלות יוצאות מאיזון, ולעיתים קרובות האדם צריך להתאשפז כדי לאזן אותם מחדש. חייבים להתחסן כל שנה. הסיבה היא כי הווירוס משתנה מעונה לעונה, ואז החיסון הוא בעצם שונה כל פעם. הסיבה השנייה שאנחנו צריכים להתחסן כל שנה היא שהחסינות, רמת הנוגדנים, נשמרת לחצי שנה בערך, כך שלעונת החורף הבאה, הנוגדנים שיש לנו מהעונה הקודמת כבר לא תקפים. החיסון בזריקה כולל שלושה סנים, הוא חיסון מומת, ניתן לכל האוכלוסייה מגיל 6 חודשים. מתחת לגיל 6 חודשים לא ניתן, היות והוא לא יעיל, לא כי הוא מסוכן. לכן נורא חשוב לחסן נשים בהיריון, או נשים שרוצות להיכנס להיריון, ואף נשים שמניקות. כי אז האימא הזאת, דרך השיליה ודרך ההנקה, תגן על התינוק שלה על ידי זה שהיא מעבירה לנוגדנים. בנוסף, אם היא מחוסנת, וגם הבעל וגם הילדים הנוספים בבית, לא יהיה מי שידביק את התינוק הזה, שעד גיל חצי שנה לא יכול לקבל את החיסון. אין כמעט סיבות לא לתת את החיסון. הסיבה הכמעט יחידה היא שמישהו פיתח תגובה אלרגית מאוד קשה לחיסון שנים קודמות. חיסון בתרסיס הוא חיסון חי מוחלש, מכיל 4 זנים. הוא עשוי להיות יותר יעיל מהחיסון בזריקה, מהסיבה שמכיל יותר זנים, אבל גם כי הוא גורם לחסינות של דרכי נשימה. מותר לתת אותו מגיל 2 עד גיל 49, אסור לתת אותו לנשים בהיריון, לתינוקות מתחת לגיל 2, למבוגרים ואנשים מדוכאי חיסון. אם בכל זאת חלינו, יש לנו מה לעשות. אחד, להישאר בבית, לא להדביק את העמיתים שלנו בעבודה או בבית ספר. שנית, להקפיד על היגיינת ידיים. שלישית, קיימות 2 תרופות שאפשר לתת למי שכבר חלה, בתנאי שלא עברו יותר מ-48 שעות מתחילת המחלה, בתקווה שזה יצמצם את משך וחומרת המחלה. חשוב להתחסן כל שנה לפני העונה, גם כדי לחזק את מערכת החיסונית כנגד הווירוס וגם כדי להתאים אותו לווירוס שמסתובב.